ערב טוב ושלום לכולם, אנחנו שמחים להיות פה שוב בערב של פאנל מדע ותודעה, ערב שמחבר בין שני תחומים שלכאורה לא קשורים, אבל למעשה מאוד מאוד קשורים, כי אנחנו מאמינים שהכל קשור. אז הערב יש לנו שלושה משתתפים מיוחדים. מיכל מילגרומור תדבר על הרצון כשער אל מסע הנשמה. דוקטור ג'רי טני יספר לנו על מחקר מאוד מדהים ומרתק על אבנים שנמצאו במקומות שקשורים לאב"מים, וסמדר פריש תדבר על המוח הסינתסזי ככלי לפיתוח התודעה, נושא מרתק, מעניין, על אנשים מאוד מאוד מיוחדים, עם כישורים מיוחדים. אז יש לנו שוב שלושה אנשים יוצאי דופן שיחברו את הדברים האלה. בימים האלה, בימים קשים האלה, אנחנו כבר תקופה ארוכה של מלחמה, ובפאנל הזה אנחנו מראים איזשהו צד אחר, צד של חיבור, של אחדות, של אופטימיות, ולכן אנחנו חושבים שזה מאוד חשוב להקרין אור ואהבה בימים האלו. אז אנחנו נתחיל עם מיכל מילגרומור, שהיא מייסדת שינוי מתוך גדילה, בית הספר הגבוה לתודעה מתחדשת בראי מסע הנשמה. אני לא מכיר אותה אישית, אבל שמעתי עליה הרבה והרבה מילים טובות, אז לכן חשבתי שכדאי להביא אותה. אז מיכל תדבר היום על הרצון כשער אל מסע הנשמה. הבמה שלך, בבקשה. אז קודם כל תודה, ואולי אלון הגיע הזמן שתכיר אותי אישית כחלק מהעניין. והיום כיף לדעת שיש כל כך הרבה אנשים שיותר ויותר מחפשים את החיבור בין מדע ותודעה, בגלל זה אני מאוד שמחה להיות כאן. והיום בית הספר שלנו מכיל 50,000 תלמידים, שיחסית למדינתנו הקטנה זה כמות מכובדת מאוד, ומראה עד כמה אנשים פשוט פתוחים להבנה הזאת שהחיים האלה הם לא סתם. ויש לנו איזשהו תכלית בסיפור הזה שבאנו. ויש לנו יכולת להשפיע על התכלית הזאת, ובעצם יש לנו דרך להתחבר לנשמה שלנו. אני מניחה שבפורום הזה בכלל לא צריך לדבר על למה יש לנו נשמה, או מהי נשמה בכלל, כי זה נראה לי כחלק מהדברים שברורים כבר לכולנו, ואנחנו מדברים את זה. אנחנו אומרים אחד לשני, אתה כזה נשמה, אני רואה לך בעיניים את הנשמה, אבל איך בעצם אנחנו מתחברים לנשמה שלנו? איך בעצם אנחנו מבינים מה הנשמה החמודה הזאת רצתה לפני שהיא ירדה לחיים האלה על פני האדמה, ומה בעצם הקשר בין הרצונות שלנו לבין מסע הנשמה שתכננו עוד הרבה לפני שירדנו לכאן. אז כדי להבין את זה, צריך להבין הנחת יסוד בסיסית, שאולי בהזדמנות אחרת הייתי מסבירה אותה לעומק, אבל כרגע פשוט נסכים עליה, שיש תכלית לחיים האלה. שהחיים האלה הם לא סתם, שלא באנו להעביר את הזמן, והחיים הם לא הדלתא שנמצאת בין הרגע שאנחנו נולדים עד לרגע שאנחנו מתים. יש לנו כל הזמן כאן קריאה מאוד משמעותית שאנחנו קוראים לה בצורה מאוד פשוטה, ואנחנו קוראים לה הצורך במשמעות, הצורך להגשים, הצורך לנוע כל הזמן ולהתפתח ללא הפסקה. אבל למה זה קורה? זה קורה כי אנחנו כבני אדם מסונכרנים למשהו הרבה יותר גדול מאיתנו שנקרא פעימת הבריאה. כל דבר ביקום הזה מתפתח ללא הפסקה. כל דבר בבריאה הזאת כל הזמן נע. הטבע, האנוש ואנחנו. הרי בואו, אחד הדברים הכי משמעותיים שיש לכולנו זה תחושה שאנחנו כל הזמן בהתקדמות. כי אחד הדברים הכי מתסכלים שיש לכולנו זו חוויה של תקיעות. אבל מהי בעצם התקדמות? התקדמות היא כל הזמן הפער בין הרצון שלנו לבין מה שקורה במציאות. אפשר לקרוא לזה ממש הפער בין הרצוי לבין המצוי. אם הרצוי שלי מוגשם, אם הרצונות שלי מוגשמים, אני מאושרת, החיים שלי מרגישים בתנועה, אבל אם הרצון נשאר כל הזמן רחוק ממני, אני מרגישה בעצם שאני לא מתקדמת לשום מקום, ואני מרגישה תקועה, ותקיעות היא תחושת סבל מתמשך. תקיעות לאורך זמן משחררת הורמונים במוח שיכולים לגרום לנו ממש לדיכאון.
אבל מאיפה מגיעים הרצונות שלנו? ואני לא מדברת על הרצון הזה שפעם בא לי גלידה ו5 דקות אחר כך בא לי לצבוע את השיער. אני מדברת על רצון בסיסי עמוק שלא עוזב אותי ולא משנה לאן אני הולכת. הרצון הזה זה הדרך של הנשמה שלי לכוון אותה בדרכה. הרצון הזה, הרצון שלא עוזב אותי ולא משנה מה אני עושה, הוא הרצון שבא להגיד לי, היי, לשם הנשמה התכוונה. ואני אגלה סוד מאוד סודי, ובשל קוצר הזמן תצטרכו לקבל אותו כאמיתי. הרצון זה הדרך הכי משמעותי להבין מה הייעוד של הנשמה. ואם יש רצון, זה אומר שיש גם מכתוב. זאת אומרת שיש מראש גם איזושהי ידיעה. ולכן אולי זה כאן במה נהדרת, לומר לכל מי שיש לו רצון ואומר לעצמו, זה כבר לא יקרה בחיים האלה. לא, זה לא נכון. כי כולנו כבר יודעים שיש קשר ישיר בין נפש לבין גוף. וכשאני לא קשוב לרצונות שלי, הגוף מתחיל לדבר. אז נוצרות מחלות. והנשמה שלי כל רגע נתון תמשיך לפמפם לי בלי הפסקה. תשימי לב, לא משנה מה את רוצה, הרצון הזה מפמפם בך בלי הפסקה. וזה הדרך להבין לאן אני אמורה ללכת. אם יש לכם רצון והמציאות שלכם נראית כאילו לא אפשרית, אל תוותרו על הרצון, כי אם תוותרו עליו, אתם תתחילו לשלם ביוקר. הגוף יתחיל לדבר, המציאות תתחיל לדבר, ובסוף תדבר גם הנפש, שתרגיש מתוסכלת. אם יש לכם רצון, ולא משנה אם הוא לא נשמע הגיוני במציאות, תדעו שהנשמה שלכם מכוונת אתכם, כי יש לה לשם תכתיב, יש לה לשם מהות, והרצון זה הדרך של הנשמה לסמן לי כל רגע לאן אני אמורה להגיע, מה הייעוד שלי על פני האדמה. אנחנו ממלאים כל כך הרבה זמן מהחיים שלנו בלחפש מה הייעוד שלנו, אבל הרצון שלנו כל רגע נתון מכתיב לנו את הדרך. אם רק נדע להקשיב לו, הכל ייפתח לרווחה. כן, בדרך לשם צריך לעשות עבודה, אני יודעת, אבל הרצון הוא מגיע מהנשמה. תודה רבה מיכל. אז יש לי עכשיו רצון לשמוע אותך יותר, אז אנחנו נשאל אותך שאלות ונחזור בשלב השאלות. בשמחה. אז שוב, תודה רבה, ואנחנו עוברים עכשיו לדוקטור ג'רי טני, שהוא כימאי, בוגר אוניברסיטת מגיל במונטריאול בקנדה, והוא היה מדען בכיר במכון ויצמן 10 שנים, עבר לתעשייה והיה שם 30 שנה, ואחר כך יצא לפנסיה, אחרי 10 שנים ב-HP אינדיגו, כולם בטח מכירים את החברה המפורסמת הזאת, ה-HP זאת שנותנת לנו את במדפסות, והיום הוא במאי סרטים דוקומנטריים, ואני שמעתי אותו בשני סרטים, גם הרצאה מרתקת, שהוא ידבר על זה היום, על אבנים שנמצאו במקומות שקשורים לאב"מים. אתרי נחיתה לכאורה, אני אשאיר את המילה הזאת עדיין, שאולי נחתו שם חוצנים, חייזרים. אז ג'רי, בבקשה, במה שלך. תודה רבה. אוקיי, אז אני אנסה ב5 דקות שיש לי רק לתת לכם איזה טעם, מה הולך באופן מדעי, אם יש לך משהו שמישהו חושב שבא מהבאנו. עכשיו, שני אנשים שמוכרים מאוד לקהל של מתייחס לאב"מים, דוד רונן ודן ג'קובי, שניהם מצאו אבנים גדולים מאוד דומים, כפי שאתם רואים, ואני קיבלתי מהם בהתחלה בגלל שעשיתי סרט דוקו על הנושא של אב"מים בישראל. קיבלתי מדן אחד את האבן הגדול יותר שבא מקדימה. מדוד קיבלתי עוד 3 חלקים גם כן ממקרה אחר קדימה, אחד ממכתש רמון ואחד מהר הריף. עכשיו,
אנחנו בהתחלה בדקנו את האבנים הללו במיקרוסקופ מאוד מיוחדת שנקראת מיקרוסקופ אלקטרוני סורק. הייחודיות של המיקרוסקופ הזה זה שהוא לא רק נותן לך תמונה של מה שאתה מנסה להסתכל עליו בהגדלה מאוד גבוהה, אם אתה מנסה, הוא גם כן נותן לך את האפשרות לדעת איזה יסודות יש, יסודות כימיות יש באזור שאתה מסתכל עליו. אם אתם רואים כאן יש משהו צהוב שבתוך האזור הזה הוא בודק. עכשיו, אנחנו התחלנו בבדיקות מאוד, בהגדלת מאוד גבוהות, ובאמת מצאנו מה שדן ודוד אמרו, שאנשים אחרים כבר בדקו, שזה סיליקון, יסוד סיליקון 99% או יותר. אצלנו אנחנו מצאנו שיש מתכת בשם אינדיום, ואחד מהיסודות האדמה הנדירות בשם יוטרביום. זה נראה הכל טוב ויפה, אבל ברגע שהסתכלנו על הדוגמה במיקרוסקופ אחר, אופטית, שהוא מאיר בשלושה אפשרות של שלושה גלים שונים, אדום, ירוק וכחול, והוא נותן פלורסנס, אתה רואה תגובה כלשהי. עכשיו, מהמספרים הקודמים לא היינו אמורים לראות שום דבר, זה היה צריך להיות שחור. ופה אנחנו רואים שיש תגובות, מדן זה היה בשלושת הדברים, שלושת הגלים, ואלה מדוד זה רק מהכחול, ואז הסתכלנו שוב במיקרוסקופ הסורק, ופה את הנקודות הללו זה אלו נקודות של דיוק כדי שיכולנו למצוא אותו מקום, ואז שוב בדקנו במעבדים את איזה יסודות ישנם, ופה קיבלנו מספרים לגמרי אחר, פתאום יש רק 50% סיליקון, ו-13 מתוך 14 הקבוצות של יסודות שהם נקראים יסודות הנדירות, ואני כבר גומר. קודם כל, האבנים לא דנים לכל דבר ידוע באופן טבעי, הם סינתטיים לגמרי, הם אינם סיליקון, מה שנקרא סיליקון מטלורגי שאפשר לקנות באינטרנט, כפי שהראיתי, והם קשורים לנוכחות של הבאמים בגלל שאנחנו מוצאים אותם רק איפה שמישהו חושב או יש משהו, אמצעים שמראים שנכחו שם הבאמים. מה שחסר לנו זה המובן איך ולמה הם נמצאו במקום. תודה רבה ג'רי, באמת מרתק, עדות כנראה לזה שחוצנים באמת ביקרו בישראל. אז אנחנו נחזור אליך בשלב השאלות, ואנחנו עוברים עכשיו לסמדר, סמדר פריש, שפגשתי אותה כמה פעמים במפגשים של CE5, אני לא אגיד מה זה, אבל מי שמכיר מכיר. אז סמדר פריש היא מנחה ויוצרת מוחות כרומטיים, הפודקאסט הסינתזזי, חברה מייסדת בעמותת מצפה, מרכז לצמיחה ופיתוח התודעה, שאני מניח שתשמעו עליו בעתיד, שהם באמת אנשים שרוצים לפתח את כל הנושא של תודעה. ולסמדר יש כישורים מאוד מיוחדים שהיא תספר לכם היום, וכישורים יוצאי דופן שיש לעוד אנשים שחשבו שהם יחידים בעולם, ואז גילו שיש הרבה כאלו.
אז בבקשה, הבמה שלך, סמדר. תודה רבה על הזכות להיות פה. סינסתזיה היא לא קסם, אלא תופעה נוירולוגית שבה החושים מתערבבים יחד ויש סנכרון חושים. מה זה אומר? קול הופך לתדר בצבע שאפשר לראות אותו, למילים יש טעם, מספרים וימות השבוע מרחפים במרחב. מחקרים מראים שכ-4% מאוכלוסיית כדור הארץ הם אנשים שנולדו עם המוח הסינסתזי. לאורך ההיסטוריה היו מי שהפכו את החוויה הזאת למנוע ליצירה וחדשנות, כמו שאלון ציין, מוצרט, ניקולה טסלה והאמן וסילי קנדינסקי, הם רק חלק קטן מרשימה ארוכה של סינסתזים ששינו את העולם. אזי אני סמדר ויש לי סינסתזיה, אני אחת מתוך ה-4% מאוכלוסיית העולם שנולדה עם מוח סינסתזי. לא במקרה, אלא בתורשה גנטית. אמא שלי, המשפחה של האחים שלי, כולנו שבט סינסתזי אחד גדול, בבית שבו צבעים, צלילים וריחות מתערבבים, המציאות שלנו היא מסע פסיכדלי. כילדה, המעטפת המשפחתית יצרה אצלי ביטחון עמוק, לא חיפשתי חיזוקים מבחוץ, אבל מחוץ לבית כשהגננת והמורים שמעו אותי מתארת את העולם הפנימי שלי, בטעמים ובצבעים, המבטים שלהם הבהירו לי שכדאי לשתוק. כך העולם הפנימי שלי נשמר בעיקר למשפחה. התקופה הכי קשה עבור סינסתזי כמובן גיל ההתבגרות, היה לי קושי רב בתקופת התיכון ושונות נוירולוגית שהובילה אותי למחקר להבין את המצב שלי. בגיל 18 גיליתי שזה נקרא סינסתזיה. מוח אחר, נולדים עם זה, יש מחקרים והמון מחקרים, יש עוד אנשים כמוני שרואים את העולם כמו שאני רואה, כן, הספרה 5, גם עבורם בצבע כחול. והנה ההבנה שאני לא מוזרה, אלא מכוותת אחרת. פתאום היכולות שלי שהשגתי בזכות הסינסתזיה, הכניסו אותי לרשימה של בני אדם מוכשרים ופורצי דרך, שלא ממש מצאו את מקומם בחברה הרגילה. הספר, Wednesday is Indigo Blue, שנכתב על ידי ריצ'רד סיטוויק ודייוויד איגלמן, היה המפתח שלי, הבנתי איך לעבוד עם המוח הסינסתזי שלי, יחד איתו ולא לנסות להתאים את עצמי לחברה. כך הבושה הפכה לגאווה. להציג את עצמי כסינסתזית הייתה הדרך הכי פשוטה להסביר למה יש לי שמיעה אבסולוטית ואני מסוגלת לנגן על כל כלי משמיע, ולמה אני מדברת למעלה מ10 שפות באופן שוטף. כשהייתי מתארת לאנשים שאני רואה קולות בצבעים, הייתי נתקלת בכל מיני דרכים מעניינות להסתכל על הסינסתזיה שלי. מישהו פעם אמר לי, אז את בעצם רואה עילות. האמת, לא ידעתי מה זה עילה. אנשים סיפרו לי שצריך לבלות שנים במדיטציה כדי להגיע למצב הזה, לראות צבע סביב האדם. עבורי פשוט צריך להסתכל על המילים שיוצאות לו מהפה, זה נקרא תיקה טייפה סינסתזיה. הקשר שלי עם אמא שלי הוא דוגמה נוספת, היא מרגישה דברים לפני שהם קורים, והיא מרגישה את הגוף שלי על הגוף שלה. כן, כן, גם מרחוק, אמא שלי יודעת בדיוק מה אני עוברת מבחינה רגשית, חברות שלי קוראות לזה טלפתיה, אבל אני יודעת שמדובר בסינסתזיית מגע מראה. יש למעלה מ-80 סוגים של סינסתזיה. מלמידה על חלימה אני מגלה שכל החלומות שלי למעשה הם חלומות צלולים. אין לי מצב חלימה רגיל. עם הזמן הבנתי שהכלים שאנשים פיתחו כדי לחקור את הדבר הזה שנקרא תודעה, הם דרך עבורי ללמוד איך להנגיש את המרחב התודעתי לאנשים שרוצים להתחבר אל התדר הזה שנולדתי מחוברת אליו. אנשים כמו פול מקארטני, דמיטרי מנדלייב, בזמן חלימה כתבו יצירות ששינו את האנושות, וכמובן ננסי טאפי, מחברת תיאוריית ילדי האינדיגו, מראה לנו שסינסתזיה יכולה לעזור לנו לקדם את האנושות. היום אני כותבת את ספרי הראשון בנושא סינסתזיה, הרקע הגנטי שלה, איך לזהות אותה בילדים, ולפתח את היכולות שלהם בגיל צעיר. יש לי פודקאסט שנקרא מוחות קרומטיים, Chromatic Minds, בו אני מראיינת סינסתזים מכל העולם. אני לוקחת חלק בעמותת מצפה, שם אני כסינסתזית וחוקרת את התודעה, מנגישה את הכלים האלה לכולם, חלימה צלולה, ESP, טלפתיה, כי הכל מתחיל בתקשורת, ומילים הן תדר שיוצר מציאות. אם אתם סינסתזים, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר, הקהילה שלנו בישראל רק הולכת וגדלה. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי ולקחת חלק גם בעמותת מצפה, לחבור לתהליך שיקדם את האנושות. זכרו, we are not weird, we just wired differently. תודה רבה לכם. וואו, תודה רבה על הצצה לעולם של אנשים שונים לגמרי ממה שאנחנו מכירים, ואנחנו כמובן נחזור אלייך בשלב השאלות. אז סיימנו עם השלב הזה של שלושת המרצים, קיבלנו פה איזושהי טעימה קטנה מהנושאים שמדברים עליהם, ועכשיו אנחנו נקדיש 10 דקות לכל מרצה לשאלות.
אני אתחיל את השאלות ואני אזמין אחר כך את שני המרצים האחרים גם לשאול שאלות. זה גם כדי לעודד שיתופי פעולה ודברים כאלה שהרבה פעמים יצאו מהתוכנית הזאת. אז אנחנו מתחילים עם המרצה הראשונה, עם מיכל מילגרום מור. קודם כל אני די נדהם לשמוע שיש לה 50,000 אנשים בקהילה, אני אגיד לך וואו, בבית ספר. כל הכבוד, זה בהחלט מספר מרשים. מה עושים בבית ספר שלך? לומדים את כל עולם התודעה לעומק, לומדים אותו דרך ראי מסע הנשמה. זאת אומרת, לומדים את החיים שלנו, לומדים את הדרך שבה התודעה בעצם יכולה ליצור לנו שינויים במציאות, לומדים את זה בכל מיני רמות, ולומדים ליישם את זה הלכה למעשה, זאת אומרת, לא להשאיר את הרוחניות כאן, אלא להפוך אותה לסופר פרקטית, סופר נוכחת, ופשוט לחיות מתוך התודעה הזאת בכל תחומי החיים. כי בתפיסה שלנו, ברגע שאתה מבין ואתה מחובר למסע הנשמתי שלך, הרבה יותר קל לך להבין את חוויות החיים וללכת לאן שהן מבקשות ממך, כחלק מהעניין. אבל זה ממש על קצה המזלג, כי זה משהו ענק. אז מה זה תוכנית שנתית, זה מקבלים תואר, וגם איך זה וגם וגם, מתנהל? יש לנו הרבה מאוד קורסים, יש לנו הרבה מאוד מורים, יש לנו תוכנית מרכזית שבעצם נקראת, היא הכשרה בשיטה שנקראת מטה פילינגס. היום במטה פילינגס יש מעל 400 מטפלים שסיימו את ההכשרה הזאת, אבל היא מתחילה מאיזשהו דרך שנקרא, מאיזשהו תהליך שנקרא שמיים בארץ, לא שמיים בארץ אלא שמיים בארץ. שם לומדים לעומק את מסע הנשמה משתי פרספקטיבות. מהפרספקטיבה האחת שאנחנו קוראים לה המתמטיקה של הרגש, שבעצם אומרת שכל הסיפור הרגשי הזה וכל הסיפור האנושי הזה הוא סוג של מתמטיקה. יש לי תחושה שתסמדר תסכים איתי, כי ברגע שאתה מבין את העיקרון שלוקח את היקום ואיך הרגש עובד ומה התפקיד שלו ולאן הוא, ומה החיבור באמת לצבעים, קולות, איך כל התדרים האלה מחוברים, קל לך מאוד להתרחש ולנהל את החיים שלך עצמם. והחלק השני של אותו תהליך נקרא אלוהות ערה בגוף אנוש. איך אני מפתח את המוח שלי ואיך אני משמיש אזורים במוח שלי שאני יכול ליצור חיבורים גבוהים יותר לחלקים הגבוהים יותר שלי, איך אני חי את רמת האלוהות בתוכי, איך אני חי מתוך חיבור לעצמי, להדרכה, לבורא, לאנושות כולה, מה זה חיבורים, ואת כל זה אנחנו לומדים בתוכנית הבסיסית שלנו, וסביב זה יש אחר כך העמקה לכל מיני מקומות, ויש גם אירועים, יש אירועים, יש קורסים, פרויקטים קטנים יותר. יש לנו את מחוברים לשפע, שזה פרויקט של 3 חודשים שעובד על תודעת שפע, שנפתחת בו קבוצה לדעתי 400 ומשהו, כבר אין לי מושג כמה, כאילו אנחנו עושים הרבה מאוד תהליכים במטרה והבנה מאוד מאוד פשוטה, שאומר שלא באנו להיות בהבנה. זאת אומרת, המילה רוח לא נועדה להישאר למעלה, אנחנו באנו להיות בהגשמה, והחוכמה ללמוד את כל הכלים הרוחניים ולחיות איתם הלכה למעשה במציאות. זאת אומרת, ללמוד להיות את הרוח בחומר ואת החומר ברוח, ולהתנהל תכלס מתוך ההבנה שכל מה שאני רואה בחיים שלי זה הפרספקטיבה וזה בעצם התודעה שלי, ואם אני רוצה לשנות את המציאות אני צריך לשנות את התודעה שלי. ויש לנו משפט שמוביל אותנו כל הזמן ואומר, הראה לי איך נראה המציאות שלך, הראה לך איך נראית המערכת הלא מודעת שלך. מקסים, מקסים, מדהים, עושה חשק זה לבוא אליכם לקורסים, ללמידה. אתם עושים כמובן גם מדיטציות שם, או שזה רק לימוד, מדיטציות, לא, סדנאות, בוודאי שאנחנו ריטים? עושים, בוודאי, אלון, מדיטציה מבחינתנו היא חלק מהתהליך, אוקיי? אבל היא לא העיקר, אוקיי? כאילו, אני לדוגמה חייבת לומר שהיום אני כבר לא עושה מדיטציות, אין לי צורך, אני כאילו חיה את התודעה הזאת הלכה למעשה במציאות, אוקיי? אני יכולה להוריד דרכי תדרים, אני יכולה לשחק עם המוח שלי ולהגיע לרבדים אחרים. אני היום כבר יכולה להגיד כשאני מתקשרת זה ממש כמו גלי רדיו, אני יכולה לכוון לאיזה גל אני רוצה ולעבוד דרכו. אבל מדיטציה היא רק אחד מהכלים. אנחנו עובדים עם חניכות, אנחנו עובדים עם אפרמציות, אנחנו עובדים עם הרבה מאוד כלים שעובדים בהרבה מקומות אחרים, אבל זה לא הפואנטה, הפואנטה זה תדר. לכל בית ספר או לכל מנחה או לכל מנטור יש את התדר שדרכו הוא עובד, ואנחנו, המומחיות שלנו היא לעבוד דרך המטה פילינגס, דרך מה שנמצא מעבר למערכת הרגשית, ודרך מה שמגיע מהחיבור של הנשמה לחיים על פני האדמה. כן, מקסים. דיברת בעצם על תכלית החיים, אז מה תכלית החיים?
להיות מאושרים. זהו, זה הדבר היחידי? זה הכל, הנשמה באה לתרגל כאן אושר, אוקיי? היא באה לתרגל כאן כלים, היא באה להתרחב. הכוכב שלנו, אחד הכוכבים הכי פופולריים שיש בפלנטות, אנחנו כוכב קשוח, אוקיי? והכי מצחיק שעם כל זה שאנחנו כוכב קשוח, הנשמות עומדות בתור להתקבל אליו, זה לא מובן מאליו, אבל אנחנו יורדים לכאן כדי לתרגל, בעצם כדי לתרגל כל מיני כלים. זה מאוד, זה ארוך, זה לתת את זה, אני אחטא לאמת כשאני אומר את זה, אבל אני אומר בפרספקטיבה הכי פשוטה בעולם, הנשמה שלנו, אחד הטכניקות שלה להתרחב ולרטוט ברטטים אחרים ולהגיע לרטט המקור שלה ולתרגל חיים על פני האדמה, והמטרה והייעוד של כולנו זה to be happy. טוב, יפה, נפלא, נפלא. אני שמעתי כמה אנשים שמדברים על תכלית החיים, יש כמה גישות, אז תמיד נחמד לשמוע מה אנשים חושבים. אז אנחנו פותחים את הסשן הזה לשאלות בכלל מהמרצים האחרים. סמדר וג'רי, יש לכם איזה שהן שאלות למיכל? כן, יש לי שאלה למיכל, האם היא שמעת פעם על משהו שנקרא יהדות? האם שמעתי על משהו שנקרא יהדות, משהו מוזר כזה שנקרא יהדות, אתה כן, מתכוון? כן. אני יכולה להגיד לך, אני יכולה להגיד לך משהו נורא משעשע. לא למדתי כלום, אוקיי? כמו שסמדר נולדה עם מה שיש לה, אני נולדתי ערה, ושנים הייתי עסוקה בלריב עם עצמי, כי זה היה נשמע לי לא הגיוני, וזה גם היה סבל מאוד חברתי, מאוד גדול, מאוד הזדהיתי עם מה שהיא אמרה, אוקיי? ולאורך כל החיים, עוד כשהייתי מטפלת בקליניקה, ואני מטפלת מגיל 21, היו באים ואומרים לי, מה שאת מדברת עליו זה NLP, והייתי אומרת, אוקיי, מה זה NLP? אני הולכת שנייה לחקור, והייתי הולכת לחקור, ואז הם אומרים לי, את בעצם מדברת קבלה, מה שאת אומרת הוא בדיוק קבלה, ואז הייתי הולכת וחוקרת מה זה קבלה, ואני יכולה להגיד לך שיש לי תוכנית קבועה כל יום שישי, שנקראת פותחים שישי עם מיכל, היא כבר רצה איזה 6-7 שנים, בפייסבוק, באינסטוש, ביוטיוב היא משודרת, וכל פעם יש לי חברה שאומרת לי, תגידי לי, את לא נורמלית, את מסוכרנת לפרשת השבוע, זה אחד לאחד, אז אני לא מדברת דת, אני לא מחוברת גם לדת, אוקיי? אבל אני כבר יודעת לאורך הדרך שהרבה דברים שאני אומרת מסונכרנים עם הרבה מאוד תפיסות, ולכן השאלה שלך היא במקום, אבל אני יכולה לומר לך שבעיניי יש אמת, ולאמת יש לפחות 70 פנים, אוקיי? ויש 1000 זוויות להסתכל, ובסוף לי הכל מסתנכרן אחד לשני. אין לי שום בעיה להסכים איתך, לפחות חלק ממה שאת אמרת. אין ספק שמבחינת הנשמה, הרעיון של הנשמה, הוא נמצא ביהדות, אבל לגבי התשובה שלך, לגבי מה היעד של החיים שלנו, אז היהדות הייתה נותנת שאלה לגמרי אחרת. מפני שאם את מאמינה בבורא עולם, זאת אומרת, היהדות הייתה הראשונה שאמרה לכולם, היי, יש התחלת של היקום, אוקיי? היה 0, עד שהבורא עולם החליט להביא את היקום בפועל, הביג בנג, ואם כך, אנחנו כן מאמינים שכל הנשמות חוזרות בסופו של דבר לבורא עולם. ביהדות, הרעיון הוא להגיד בסוף הפחיים שלך, או לפחות לחשוב על בסוף החיים שלך, איזו שאלה שאתה תקבל מבורא העולם שאתה הגעת שמה, אוקיי? אפשר לראות כל דבר מכמה פרספקטיבות. אם אני עומדת כרגע, אני כרגע בבניין ואני כרגע בקומה השלישית, אני יכולה לראות את הדברים בפרספקטיבה מסוימת. יש לזה מלא יתרונות, כי אני אראה לפרטים, כי זה מספיק קרוב, כי אני אוכל לראות את האופניים האדומות שנמצאות שם, וגם את הילד שהולך ברחוב.
כשאני אהיה בקומה 30, אני אראה פרספקטיבה אחרת, אוקיי? ואומנם אני אולי לא אראה את הילד על האופניים, ואולי אני לא אראה את האישה שהולכת ברחוב, אבל תהיה לי נקודת מבט אחרת. כשאני מדברת על זה שבסופו של דבר, התכלית הקיומית של כולנו הוא להיות מאושרים, זה מתוך הבנה של מסע הנשמה ואיך בנוי מסע הנשמה. אם אתה יורד לרזולוציות, אנחנו מסכימים. אני אם לא אני מדבר על מסתכלת על רזולוציות, אני אם אני... מדבר על עיקר היד. היד זה באופן ג'רי, אנחנו משמש נצטרך את להפסיק את הבורא. הדיון הזה, סליחה, ג'רי. זה דיון מרתק, מעניין, תעשו את זה אולי בפורום אחר. אני רק רוצה לתת הזדמנות לשאלה ותשובה ממש קצרות מסמדר, שאלה קצרה. יש שאלה? וואו, לא, אין לי כל כך שאלה, אבל כל הכבוד, מאוד מרתק, מעניין. מעניין אותי אם יצא לך באמת לפגוש במהלך, מתוך ה50,000 איש האלה, אולי אנשים שהם כמוני, ניורודייברג'נט, את ולזהות את יודעת, זה. אני קודם כל רוצה להגיד לך שבזמן שדיברת, I just Google it, אוקיי? כי הרבה מאוד מהדברים שדיברת אני מכירה, אוקיי? אני לא מזהה את עצמי בך ב100%, אוקיי? זאת אומרת, אני לא שייכת לקבוצה הזאת, טוב, אבל אני מכירה לגמרי את התחושה וגם את החוויה מתוך את יודעת, 4% שאני שייכת אליהם, בסדר? ולכן זה מסביר לי הרבה מאוד דברים, מה שאת אומרת. לגמרי, באנשים שפגשתי ואנשים שמתארים את החיים דרך המקום הזה, וזה מעניין מאוד. אני חושבת שמה שאת מביאה הוא מעניין מאוד. תודה, תודה. טוב, אז תודה רבה למיכל. באמת מדהים, מרתק. כל הנושא של מסע הנשמה הוא דבר באמת מעניין מאוד. ואנחנו עוברים למרצה השני, לדוקטור ג'רי טני, שסיפר לנו על בדיקה של אבנים שנמצאו במקומות שקשורים לאב"מים. ואני הייתי רוצה לשאול אותך שאלה פשוט מאוד מאוד בוטה, כן? מה הסיכוי שהאבנים האלה, מה לדעתך הסיכוי, כן? על סמך הערכתך המדעית, מה הסיכוי שזה באמת הגיע לכדור הארץ ממקום אחר על ידי חוצנים, חייזרים, לא משנה איך קוראים להם? אין לנו שום דרך לוגית להבין את מקומם. אם אני מקבל את הסיפור גם של דן וגם של דוד רונן, איך שהם מצאו את הדוגמאות, ואני מקבל את הסיפורים שלהם כאמיתיים, אז הם מצאו אותם נוכח על האדמה, לא בתוך האדמה, אלא על האדמה בקירוב לסימנים אחרים. בדרך כלל זה במקרה של דן ג'קובי למשל, החלק שהוא נתן לי, היה בתוך שדה, שבתוך השדה היה עיגול שרוף של בערך 9 מטר, שזה אחד שאנחנו מקבלים אנחנו יודעים מכל מיני מקרים אחרים שזה הולך ביחד עם תצפיות של אב"מים. אז הוא מצא את זה שם בקירוב. עכשיו, מבחינת היסודות בו, קודם כל, יסוד סיליקון לא קורה בטבע כיסוד, הוא נמצא בתוך תרכובות אחרות, אבל הוא לא כיסוד טהור כמו זהב או כמו כסף או כל דבר אחר שהוא יכול להיות יסוד בלי כל תרכובת אחרת. אנחנו לא מוצאים בטבע. אנחנו רק מכירים את היסוד הזה בערך 200 שנה מכימאי בשם ברזיליוס בגרמניה, שהיה הראשון שלקח חול, שזה רגע, ג'רי, אני יכול לעצור אותך רגע?
ג'רי, אפשר כן. רגע לעצור אותך? אני הייתי שמח פשוט במקום פרטים לתת מספר. מה הסיכוי שהדבר הזה באמת, האבנים האלה, מקורם מחוצנים, עב"מים, חייזרים או משהו כזה? מה להערכתך? 99%. 99%, כן. יפה מאוד, מרתק. השאלה הבאה שרציתי לשאול אותך, מה מוביל אותך, בן אדם שהוא דוקטור לכימיה, לוגי, רציונלי, לבוא לחקור דבר כזה? יש לך איזה עניין ספציפי שהתחום הזה מעניין אותך? כל דבר שהוא לא ידוע מעניין אותי, אוקיי? למה מה קשור לדבר לוגיה? בן אדם מצא משהו, אני יכול להחזיק אותו, הוא רציונלית לגמרי. עכשיו אני בודק אותו. אם אני מוצא שהחומר הזה תואם או את התכונות של מטאור או של סיליקון מטאלורגי, שהם שני ההמצאות האחרים שאנשים המציאו כתשובה לנוכחותו, אז אוקיי, הייתי אומר לבן אדם, tough luck, זה טבעי לגמרי, זה לא בא זה יפה שמצאת את זה, אבל אין לזה קשר לעב"ם. אבל פה, כפי שאני הראיתי לכם, יש לנו לא מקרה אחד, יש לנו 4 מקרים ממקומות שונות על ידי 2 אנשים שונים בזמנים שונים. ואגב, אחד מהדברים שהסתכלתי עליהם זה מתי, לדוגמה, האבן של דן בא, הוא מצא את זה ב-1994, אוקיי? אנחנו לא התחלנו בכלל לנסות להכניס את היסודות של היסודות הנדירים באדמה, right, ה-rare earth elements, ה-lanthanide elements, לתוך סיליקון עד בערך סוף שנות ה-90, אוקיי? ופה אנחנו מוצאים אבן לא עם אחד מהקבוצה, אלא 13 חלקים של הקבוצה. אין לי דרך חוץ מזה להגיד הוא קשור איכשהו לעצם שנחת שם, אני לא יודע, לא יכול להגיד לך אם החומר הזה הוא לא מה-earth, מהעולם שלנו, מפני שיכול להיות שמישהו לקח דברים ועבד עליהם שמה. אבל כן, רגע, בוא יש נסיים דרכים בזה. להוכיח את זה. אני עדיין לא כן. יכול, עוד לא עשו את כל הניסיונות שאנחנו יכולים לעשות כדי לוודא את המקור של החומר הזה. אבל אם זה... כן, ג'רי, בסדר, תודה. תודה, ענית לי. אני רק חייב לציין, כן, מי שלא מכיר את הסיפורים, אז יש אנשים שמספרים שם ממש על נחיתה של חלליות, מספרים שם ממש על אנשים שנלקחו לחללית ואחר כך התרפאו, סיפורים מרתקים, והעדויות שלך מחזקות בעצם את זה שמה שקרה שם זה באמת דבר כזה. אני רוצה רק להוסיף עוד משהו כמדען, כפיזיקאי שמבין גם בסטטיסטיקה, העובדה שזה קרה ב4 מקומות שונים, מחזקת מבחינה הסתברותית מאוד מאוד חזק את זה שזה באמת משהו יוצא דופן, כי אם נניח זה 1 או 10% סיכוי שזה מקרי, אז עדיין, זה צריך לקחת את ההסתברות ברביעית, ואז מקבלים שהסיכוי באמת מאוד מאוד, מאוד קטן שזה מקרי. אז באמת, כל הכבוד על המחקר הזה. אולי רק ממש ממש בקצרה, ממש מילה 2, האם פרסמת מחקר ואיך המדע מקבל את הממצאים?
לא פרסמתי אותו, לא בגלל שידעתי, חלק בגלל שאיני יכול להצביע על מה שנקרא הדוגמאות הללו נשארו עם דוד ועם דן ג'קובי המון שנים, אוקיי? אז אנשים יכולים להגיד, בעין זה בא, אולי מישהו עשה את זה. אין דרך לפרסם את זה. אני פרסמתי את זה רק דרך הסרטים שלי על הנושא, אוקיי? אתה לא שאלת כן, אותי. בסדר גמור. בסדר, אוקיי, תודה רבה. ואנחנו פותחים את הסשן הזה גם לשאלות. סמדר ומיכל, כן, אני בבקשה. קודם כל, אני הלכתי לפגוש את דן יעקבי, איש מדהים, עם סיפור מטורף. אני כנראה מחזיקה ביד שלי כרגע משהו שהוא להגדרתך 99% לא מכדור הארץ, הוא נתן לי חתיכה. לא אמרתי שזה לא מכדור הארץ. לא, לא מכדור הארץ, בעל רקע אולי חוץ לי. איכשהו הוא קשור לעצם שעשה את הסימנים שם. כן. עכשיו מעניין אותי, קדימה צורן, זה האזור שהדברים האלה נמצאו שם, והמילה צורן היא גם סיליקון. יצא לי לראות עוד אנשים ברחבי העולם שמוצאים את הסוג, האבן המיוחדת הזו שמסוגלת להמיס קרח. מה התנאים, או אולי האם יש תנאים, מזג אוויר או אקלימיים, שמושכים את היצורים האלה שם, משהו אלקטרומגנטי באזור? אין לי מושג. אגב, לגבי הנושא הזה של המסת הקרח, זה תכונה של כל סיליקון. הסיליקון המטלורגי, שאפשר לקנות כאן באינטרנט, הוא גם כן. זה פונקציה רק בגלל ליסוד סיליקון יש העברת חום מאוד גבוה, הרבה יותר ממה שאנשים מצפים, בגלל שהם רגילים להסתכל על אבן, אוקיי? ולאבן אין העברת חום כמו סיליקון יסודי, אוקיי? כך שאין לזה שום קשר, כל הסיפור הזה של המסת המהירה של קרח, זה בכלל לא בתוך העניין. כן, תודה רבה. מיכל, שאלה לג'רי? זהו, האמת שאין לי שאלה, אני רק אומר שבתור מי שעשתה 5 יחידות כימיה בבית ספר ו5 יחידות ביולוגיה, והיום עוסקת בתקשור ורוח, אני אומר שאותי זה מאוד מרגש כל פעם איך המדע מוכיח את מה שאנחנו מקבלים במידעים. זה מרגש אותי תמיד, זה בעיניי מה שאתה עושה, גרי, זה כל כך כאילו, זה מדהים, בגלל שאני כבר שנים מתקשרת תרבויות אחרות ומקבלת מידעים, והחלק הסקפטי שבי אומר, מה זה החרטא הזה? ואז מגיע המחקר, אוקיי? ומביא לזה אישוש במציאות, וזה מדהים בעיניי, ולדעתי זה בדיוק הסיבה למה מדע ותודעה צריך ללכת ביחד. וזה מרגש אותי מאוד. אוקיי, אני שמח כן, מאוד. אוקיי. סליחה, לא שמעתי? אמרתי רק שאני שמח מאוד שזה ככה. כן, בהחלט, כולנו שמחים מהחיבור הזה. אוקיי, אז תודה רבה, ג'רי, ואנחנו עוברים עכשיו לסמדר, שסיפרה לנו משהו מדהים, מרתק. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול זה איך זה שאנשים לא יודעים על זה? את יודעת, כאילו, אני חושב שמשהו כמו 4 או 5% מהאנשים הם שמאליים, וכולם יודעים מה זה ימני ושמאלי, אבל אני, עד שלא פגשתי אותך, לא הכרתי בכלל את המושג, ואני משוכנע שרבים מהקהל שישמע אותנו, זה בשבילו חדשות טריות. איך זה שהדבר הזה לא ידוע? שאלה יפה. אני חושבת שזה מאוד ידוע, אבל אנחנו צריכים לעורר יותר מודעות לזה. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה למעשה על מוח שמכוות אחרת. אגב, ציינת אנשים שמאליים, אני גם שמאלית, ואז בעבר ניסו להבין למה אנשים בעצם באופן אינטואיטיבי
מתחילים לכתוב בשמאל, ראו שגם למעשה העונה השמאלית אחראית על כל הנושא הזה של שפות, תקשורת, אינטלקטואל, והתיאור הראשון לסינסטזיה בתיעוד מהמאה ה-18 היה שאולי בהכרח סינסטזים הם גם שמאליים, כי רוב הסינסטזים שחקרו אז היו שמאליים. מעניין שקישרת את זה מעצמך. לא אחר מסר פרנסיס גלטון, טבע לנו התעניין בתופעה. זה התחיל מלבדוק תופעות שקורות בעין, דלטוניזם, שזה למעשה עיוורון צבעים, ובאו אנשים שלמעשה תיארו שהם רואים יותר מדי צבעים. אז כל הנושא של סינסטזיה והחקר שלה התפתח כלנסות להבין מה קורה למעשה באנשים הסינסטזיים והאופן שהם מתארים את העולם. כשאנחנו מסתכלים על סינסטזיה, אנחנו רואים שהתגובות למעשה הן בלתי רצוניות, המוח כל הזמן זורק עליך גירויים, זה דבר שמאוד מאוד חשוב להנחיל כמודעות ולהבחן. היה לי קשה בתיכון, כי לפעמים אנשים חושבים שאני מתנתקת או לא איתם בקשב, כשאני 100% בקשב, אני פשוט גם ערנית לכל הצבעים והצלילים שרצים סביבי, אז שלחו אותי לבדוק ADHD, לבדוק את, אתם יודעים, סוג הערכות האלה ששולחים היום כמעט כל ילד במדינת ישראל, ולא מצאו שום ADHD ולא ידעו לשים אצבע, ואני עדיין הייתי צריכה למצוא את עצמי בתוך מערכת החינוך, איך אני עכשיו מסתכלת על הלוח ולא משתדלת לראות את האותיות שם בשחור ולבן, כי אני רואה אותם בצבעים. וזה התחיל נטו ממני, ולכן אני מרגישה סוג של שליחות, במיוחד בילדים, לעודד את זה, להפיץ את זה, זה מתנה מטורפת. אני מבין בעצם שהדבר הזה מקנה לך כל מיני יכולות שאין לאנשים רגילים. נכון. מה את יכולה לספר על זה? זה עזר לך למשל לבחור בן זוג, עזר לך בעבודה? אוקיי. מה זה השפיע על החיים שלך? אוקיי, לעזור לי לבחור בן זוג זה לא, הלכתי לפי אופי, אני יכולה להגיד לכם שיש לו קול בצבע מאוד מאוד יפה, אבל גם אם היה לו קול בצבע שאני פחות אוהבת, אני מאמינה שהייתי אוהבת את מי שהוא. בקריירה זה בהחלט. למען האמת, קל לי יותר ללמוד שפות בצורה הזאת. כשאתה מדבר איתי ואתה מדבר אליי, אני רואה מילים, כתוביות יוצאות לך מהפה, אני רואה אותם בצבע, אני גם, המוח שלי פותח תיקייה, לאיזה שפה אתה מדבר, ומיד שולף את כל המידע שיש לי על השפה הזאת. זאת אומרת שאם המוח שלי כיום זוכר למעלה מ10 שפות, אז הוא מתרגם אותך באופן סימולטני כרגע ללמעלה מ10 שפות. זה קורה סביבי פה במרחב, אני יודעת שזה מוזר כאילו לחשוב את זה, אבל נסו להיכנס לעולם הסינסטזי. אני חיה בעולם שהייתי רוצה להגיד שהוא תלת מימד, אבל לא, הוא כאילו 4 או 5 מימד, ואני כל הזמן חווה עומסים ויזואליים. אז כן, יש אנשים שהקול שלהם לא טעים לי, אז אני לא אדבר איתם בטלפון, אני יותר אעבור להתכתבויות. כסינסטזים לצערי הרב, כשאנחנו גדלים, וכמו שאמרתי, העין השופטת של הגננות, המורות, שלא הבינו איך אני זוכרת מילים בהכתבה, הראו לנו מילים כשהייתי בכיתה ג', הכתבה באנגלית, זכרתי את הכל תוך כמה שניות, וכשהמורה שאלה איך עשיתי את זה, אמרתי לה זה כי האותיות והצבעים התחלקו לקבוצות. אנחנו מאוד לומדים לעשות מאסקינג, שזה גם אנשים שהם על הרצף ה-ASD לומדים לעשות, ולהתנהל כאחד האדם באוכלוסייה, אבל יש משהו בנו שמנתב אותנו, המון סינסטזים הולכים ועובדים לפי היכולות שלהם. בתור מישהי שדוברת למעלה מ10 שפות, מהר מאוד מצאתי את עצמי מקושרת ללוגיסטיקה ושינוע, בעבודה שלי אני מדברת אנגלית, מיליון שפות, רק לא משנה לי מאיפה אתה, אני מיד מזהה את המבטא ומתחילה לדבר את השפה שלך. אז אני רואה שזה מאוד משפיע על סינסטזים, דווקא מבחינת קריירה, פחות מבחינת זוגיות. אני יודעת שניקולה טסלה עם הסינסטזיה שלו, היה לו מאוד קשה למצוא זוגיות, האמן וסילי קנדינסקי גם, אנחנו מדברים על אנשים שדי בחרו בחיים של סוליטיוד, כי הם הרגישו שהם לא מובנים. אני יכולה גם להבין למה, כי העולם הוא מאוד עמוס, לפעמים אולי עדיף להיות לבד בקטע הזה, אבל מבחינת קריירה הם עשו את שלהם. כן, מדהים. איך המדע מסביר את התופעה הזאת, את השונות הזאת? אוקיי, קודם כל, המדע, התחלנו בכך שסר פרנסיס גלטון, האחיין או דודן, נראה לי האחיין של לא אחר וואי, ברח לי השם, אב האבולוציה, The Origin of Man, תגיד לי את השם, זה על קצה הלשון,
צ'ארלס דרווין. אז קודם כל צ'ארלס דרווין פיתח את תורת The Origin of Man, אבולוציה, והאחיין שלו לקח את כל הנושא של רטינה ועין, בשביל שהוא יקדם את הנושא. אנחנו יודעים שלדרווין היה מאוד, הרבה fascination עם ה-human eye, ולמעשה הדבר הזה שהתחיל מלנסות להבחן את זה כמחלה, בסוף התפתח לזה כאל הפרעה שהלוקים בה, לא לוקים בה, אלא נהנים מאוד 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 ממנה, יכולים להגיע ליכולות על. כל הזמן אומרים לי, יש לך מוח של מחשב, את לומדת דברים בצורה מהירה, זה נכון, כי יש לי באמת תיקיות שנפתחות, אבל כיום, עם המון חלוצים בתחום, שממש היו צריכים לסבול בשביל להביא אותנו להיכרות שיש לנו היום, ג'יימס וורנטון, מנכ"ל אגודת הסינסטזים ב-UK ופרופסור שון דיי, כיום בבדיקת fMRI רואים את הסינסטזיה, רואים שכשאני חושבת על המילה לימון, המון אזורים במוח שלי ידלקו, מבחינת טעם, מבחינת שמע, מבחינת צליל, גם כשאני אשמע צליל של כינור, אותם אזורים ידלקו, כי החיווטים אצלי במוח הם פשוט אחרים מבני אדם, רגילים, אם נקרא לזה ככה. כן, מדהים. עכשיו אני כבר בא עם איזה מחשבה, כלומר, עם את כל ההתקדמות, אולי יגיעו לשלב יוכלו בעתיד להנחיל את היכולות האלה גם לאנשים אחרים שהם לא סינסטזים. ניסו אז לעשות את זה בסוף שנות ה-80 הפסיכדליות, לא סתם אמרתי פסיכדלי, כי כרגע אני יודעת שבארץ, וכשאנשים לומדים נוירולוגיה קוגניטיבית, מדברים עלינו כזה, ותדעו שיש סינסטזים, והם חווים את העולם בצורה פסיכדלית, כאילו הם על LSD כל הזמן, ובסוף שנות ה-80 התוססות, היה המון מחקרים בנושא סינסטזיה, ששילבו גם ניסויים על בני אדם עד שקטעו את זה, והדרך, עשו מחקר איך לגרום לבני אדם להיות סינסטזים, והראו שצריך להשתמש בחומרים הלוסינוג'ן שיש בהם סרוטונין, מוליכי סרוטונין ברמה גבוהה. אז ניסו לעשות את זה, אנחנו יודעים כיום שהחוויות הפסיכדליות שהפכו להיות לא חוקיות מאז, בעצם נותנות את התגובות הסינסטזיות לכל בן אדם. זאת אומרת, באמת כל אחד יכול להביע ולהתחבר על זה. כמובן שהמוח שלי באופן טבעי עושה משהו מאוד קיצוני, שאמור להיות מבוסת, אבל נולדתי ככה. כן, טוב, מדהים, מרתק, רק שלא ישתמע, אנחנו לא מעודדים פה שום דבר, כל אחד שיעשה מה שמתאים לו, אבל אפשר במסגרת להגיע לזה החוק. באופן טבעי. כמו אז שאמרתי, אנחנו עכשיו, כן, אז אנחנו עכשיו נאפשר למיכל וג'רי לשאול שאלות את סמדר לאינטראקציה. יש שאלות? יש אחד. האם כשאת שומעת מוזיקה, את כן. רואה את כל הצבעים חוץ מהצלילים עצמם? כן, אז לצורך העניין אם אני רוצה לנגן על פסנתר, אני שומעת יצירה, ואני נוגעת, יש לי שמיעה אבסולוטית בזכות הסינסטזיה, כמו שציינתי, אני רוצה לנגן יצירה, כל יצירה, אני פשוט מוצאת את הסולם הזה בפסנתר, מיד אני רואה את הצבעים, אני רואה שזה בצבע סגול, אז היצירה הזאת היא בצבע סגול, מוצאת את הסולם ורצה על היצירה הזאת, כי אני פשוט רואה גם את המוזיקה וגם איך זה יוצא לי מהכלי הזה. זה לא קורה לי רק עם פסנתר, זה קורה לי עם כל הכלים. הבנתי. יפה מאוד, מעניין מאוד. תודה. טוב, בעיניי זה מגניב כאילו ברמות אחרות, כי את פותחת לי נקודת הסתכלות מהממת, כי קודם כל באחת הטכניקות שיש לנו אצלנו בבית ספר, אנחנו לומדים לכוות, אנחנו לומדים לכוות את השדה האלקטרומגנטי, ואחד הדברים שאנחנו מלמדים שם זה לראות את התדר, וזה נראה שזה משהו שלך יש כאילו בבילט אין במערכת, וזה מעניין כי לוקח לי זמן ואני מבינה שיש לי אותו בילטין במערכת ממקום אחר משלך, ואני לוקח לי המון זמן לתרגם אותו לפעמים למחוותים, להבין איך לראות את התדר ואיך לראות את התדר עובד איתו, אז זה מדהים אותי לראות את המקום הזה. ואני חושבת לתפיסתי, אלון, אני עונה על מה ששאלתם אותה קודם, ואני חושבת שאת תסכימי איתי, אבל לתפיסתי האנושות הולכת למקום שהמוח הפעיל שלנו הולך להיות ברמות כאלה אחרות, ולכן השליחות שאת מביאה היא נורא משמעותית, כי את בעצם פותחת דלת למקום שהאנושות תתפתח אליה. עכשיו זה אזור גאונות מסוים שאת מביאה, ויש כל מיני סוגים של אזורי גאונות עם המוח שאנחנו בכלל לא מכירים אותם, אבל החיבור הזה, את מדברת ואני
קולטת כל מיני חוויות שהיו לי, לפעמים על מדיטציה, אפרופו, לפעמים בזמן חלימה צלולה או כדומה, שבאמת התחברו אצלי החושים. אני לא חיה ככה באופן תמידי, זה לא המוג'ו שלי. אני כן רואה את הכל רוטט. אני חיה בעולם שאני רואה את הכל רוטט, ולכן בעיניי זה ממש מרתק מה שאת מספרת, וזה בעיניי שליחות מדהימה מה שאת מביאה, כי את יודעת, כי זה גדול. גדול. כשנפתחה לי הראייה, אחד הדברים שראיתי זה את העולם בסרטים מצוירים. זה כאילו לראות את כל העולם בסרטים מצוירים, ואת כאילו, את מדברת על משהו שאת חיה כל רגע נתון, ואני ממש יכולה לראות איך המוח שלך עובד, וזה מדהים. רוצה להיות חברה שלי? ממש כן? כדאי לך, אני נכבדה. תודה. בטח, זה, בוודאי. זה ממש, זה מרתק בעיניי וזה חשוב בעיניי, ואני חושבת שלהביא את מה שאת מביאה לקדמת הבמה יכול לעשות הרבה מאוד שקט, במיוחד לאנשים בעולם הרוח, נכון. שסגרו את היכולות שלהם לאורך המון זמן, למדו שזה לא בסדר ולמדו לסגור את עצמם, ובעצם את באה ואת אומרת, תקשיבו, לא רק שזה בלתי, זה מתנה ענקית, ואני מסכימה איתך, זה מתנה ענקית, זה וואו גדול מאוד. בהחלט, תודה, תודה, איזה מילים מדהימות. כמו שאמרת, ואני אוסיף, זה 24/7, את יכולה רק לדמיין עד כמה הייתי בהלם, של להבין שיש אנשים שזוכים פשוט לחוות שינה רגילה ולא חלימה צלולה. זה כאילו, הייתי בטוחה שכולם עם התודעה שלהם ערה במהלך חלימה. אני באופן אישי, כשאני חולמת, כשאני הולכת לישון, אני נכנסת פשוט לאיזה מין וויד, ואני פשוט מתרגלת את מה שאני עושה כשאני ערה, שפה, מוזיקה, דברים שאני צריכה לעבור עליהם, ממש כמו פול מקארטני שכתב את השיר יסטרדי, גם הוא סינסטז ככה, הוא עשה את זה, או דימיטרי מנדלי עם טבלת האלמנטים. אז אני פתאום מגלה יש מרגוע על הנפש שלא זכיתי לחוות בקיום הזה, אבל אני מתמסרת לסינסטזיה. אני רק אומר שבשפה שלי את פשוט עוברת בין המימדים מאוד מאוד בקלות, והתודעה שלך פשוט זזה בין מימד למימד, ואת זזה ואת שולפת מידע בלי מאמץ בכלל. ולכן קל לך עם שפות, כי את פשוט זזה לפרסונה האמריקאית, לפרסונה הגרמנית, לפרסונה כאן, ואת כאילו נעה ואין בכלל את המעצור הזה שיש לכולנו, זה מדהים בעיניי. כן, מדהים. תודה. בהחלט מדהים. אני יכול גם לספר, כן, שא', שמעתי על מקרים שמתמטיקאים שהם רואים משוואות, פשוט רואים אותם באוויר, לא צריכים ללמוד אותם, אלא פשוט מבינים את המבנה המתמטי של היקום. יש לי גם איזה חבר שסיפר שהוא רואה, הוא מסתכל על מספר, הוא רואה את השדה שלו. כן. יש שדה אחר לפאי, שדה אחר לאי, דברים רק מרתקים. רוצה להגדיר את זה, מבחינת סינסטזים, זה נקרא Spatial Sequence Synesthesia. זה למעשה לחיות בעולם מתמטי שאתה רואה, התקדמתי כמה צעדים, יש לך סופר צעדים בצד, פלוס הקילומטרים, פלוס הזווית הפיזית שהם רואים את זה, וכל זה בצבעים שונים. זה בדיוק מה שאתה מתאר. כן, אז כל אחד עם המתנות שלו לתת ליקום, אבל בסופו של דבר כולנו שווים. אז היה לנו ערב מרתק, פגשנו אנשים מרתקים, באמת סיפורים מדהימים, אז תודה רבה לכולכם, תודה רבה למיכל, לסמדר ולג'רי, תודה רבה גם לצוות ההפקה מסיפור 555, ואנחנו מאחלים לכל עם ישראל שהחיים פה יחזרו למסלולם ולאחדות ולאהבה, כי המקור הוא אהבה, והמקור רוצה שכולנו נהיה מאושרים, אז אני מקווה שהאושר יחזור פה לאזור שלנו, ואנחנו נתראה בעוד כחודש באירוע דומה של פאנל מדע ותודעה. אז תודה רבה, והמשך ערב נעים. תודה רבה.